משה ולישראל עמו, כי יוציא השם. אז וישמע איתו, אומר רש"י, מה שמועה שמעו בה? קריעת ים סוף ומלחמת עמלק. אני, לפני שאני אדבר על זה, אז אני אגיד כמה, איזה שתי פרפרות על ההמשך של הפרשה, ואחר כך נחזור בחזרה לפסוק הראשון. כמה מוסר השכל, תורה שלנו, חיי העולם נטע בתוכנו תורה של נצח. כמה שאדם קורא ולומד את הפרשיות עוד הפעם ועוד הפעם, ואתה מתבונן, אתה מעמיק בדברים, אתה לא נשאר עם אותה הבנה שהבנת לפני 20 שנה, אתה תראה עוד דבר חדש ועוד דבר חדש. אבל תראו, כתוב בהמשך הפרשה, כתוב שיתרו הגיע למשה. הוא רואה את משה שהוא ניצב לבד, יושב לבד, ואז יתרו אומר למשה, מדוע אתה ניצב לבדיך וכל העם עומד עליך מן בוקר עד ערב? אומר לו משה, כי יבוא אליי העם לדרוש אלוקים. אז אומר לו יתרו, אתה לך יעצך והיא אלוהים עמך. היה אתה לעם מול ה... תשימו לב בפסוק פה, כתוב שיתרו אומר לו, מדוע אתה ניצב לבדיך וכל העם ניצב עליך מן בוקר עד ערב? אמר לו, בכל העם. עם ידוע בזוהר הקדוש, כשכתוב עם הכוונה היא לערב רב. ואז משה אומר לו, כי יבוא אליי העם לדרוש אלוקים. הוא עוד פעם עונה לו, כי יבוא אליי העם לדרוש אלוקים. מה עבורת פה? כתוב בחזקוני, יש אומרים, ראיתי את זה השנה, דבר חדש, החזקוני זה אחד מהראשונים על התורה, אחד מהמפרשים, אחד מהראשונים לפני 700 שנה בערך. הוא אומר שהערב רב, תראו מה זה שחיתות, הערב רב הם באו לעם ישראל אחרי קריעת ים סוף, אמרו להם, היה לכם הרי ביזת ים, ביזת הים, גדולה ביזת הים מביזת מצרים, אתם כסף וכלי זהב שלקחתם בהשאלה, מאיפה זה? מהמצרים. אלה המצרים הם קרובים שלנו, כל אחד מצא, הוא הסבתא שלו הייתה בדודה של הדודה, והסבתא הזה זה שלנו, אנחנו היורשים שלהם, תנו לנו את זה, זה שלנו. אומר, זה מה שכתוב, יתרו רב וכל העם, מי זה העם? זה הערב רב, כל העם ניצב על משה. אז רגע, טוב, למה הולכים רק למשה? תלך מה, חסר דיינים בעם ישראל? יש הרבה דיינים, יש 70 זקנים, יש את חור, יש את נדב ואביהו, יש הרבה אנשים. לא, לא, רק משה היה יכול לטפל בזה. למה? פשוט כתוב, בסוף, כתוב בפרשה הקודמת, ויהי בשלח פרעה, ויקח משה את עצמות יוסף עמו. אומר המדרש, חכם לב ייקח מצוות. כל עם ישראל הלכו להתעסק בביזה. ומשה, רק הוא, הלך להתעסק בעצמות של יוסף. יוצא שכל הערב רב האלו הם לא יכלו ללכת לשום דיין אחר, למה? כי כל ישראל התעסקו בביזה, אז הם טועים גם אותם, כולם נגועים בדבר, מי היחיד שהוא לא נגוע? רק משה. אז הוא אומר לו, וכל העם ניצב עליך, אומר לו, מה אני אעשה? הם באים לדרוש, כי יבוא אליי העם לדרוש אלוקים, רק העם בא אליי לדרוש, כי הם טועים על העניין הזה של הביזה. אמר לו יתרו, רק רגע, אמר לו יתרו, תראה, יעצך והיא אלוקים עמך. מה הוא התכוון להגיד לו? כתוב ששואלים, איך יכול להיות, כתוב, אלוקים ניצב בעדת אל, אלוקים ניצב כשיש דיינים, יושבים שלושה דיינים, אלוקים ניצב בעדת אל, יש להם השראת שכינה. איך יש השראת שכינה? הרי כתוב, דבר שקרים לא ייקון לנגד עיניי. וכשבאים שני בעלי דין, בטח יש ביניהם אחד שקרן. יש ביניהם אחד שקרן. אחד טוען לא נכון. שניהם צודקים? מה, איך זה? אחד שקרן, אז אם אחד שקרן, אז אין פה השראת שכינה. אז איך אלוקים ניצב בעדת אל? אז אומרים, טוב, זה אני יכול לפתור. הדיינים שומעים את שני הצדדים, אומרים להם, טוב, עכשיו תצאו, אומרים לבעלי דין, תצאו, אנחנו צריכים עכשיו להתייעץ. כשהם מתייעצים, אז הבעלי דין לא נמצאים שם, אלוקים ניצב בעדת אל. עכשיו, בזמן הזה שהם בחוץ, עכשיו הקדוש ברוך הוא נמצא איתם, נותן להם עצה, אלוקים ניצב בעדת אל. אבל אמר לו יתרו למשה, כל זה טוב ויפה כשיש שלושה דיינים, אז השלושה צריכים להתייעץ, מה אתה אומר, מה החכם הזה אומר? אז הם אומרים להם, טוב תצאו, אני צריך להתייעץ עם זה, צריך להתייעץ עם זה. אבל כשאתה לבד, אז אתה לא אומר להם לצאת, אתה לבד,
וכל העם ניצב עליך. כולם נשארים איתך מבוקר, מבוקר עד ערב. אז הם לא יוצאים. אז יוצא שאין לך השראה שכינה. אז לך יעצרה והיא אלוקים עמך. אני אעץ לך שהקדוש ברוך הוא יהיה איתך. אם לא, אתה לא יכול, הם לא יהיו איתך. זה העצה שיתרו אמר לו למשה, ואתה לך יעצרה. נחזור לפסוק הראשון. טוב, יש עוד הרבה מה, אבל הזמן קצר. אבל נחזור לפסוק הראשון. כתוב, וישמע יתרו. כולם שואלים, נשפכו על זה נהרות של, של דיו. מה זה, מה השמועה שמעו? באה קריאת ים סוף במלחמת עמלק. כתוב, וישמע יתרו. כי יוציא השם את ישראל ליד מצרים. אז אומרים ככה, אשתו שמע את קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. מי שהתבונן, תראה מה היה בקריאת ים סוף, תראה מה היה במלחמת עמלק. בקריאת ים סוף כתוב, ויושע השם את ישראל, ויושע השם ביום ההוא את ישראל מיד מצרים. ויר ישראל את מצרים מת על שפת הים. אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת. מה קרה? לא היה מכת ערוב? לא ראיתם דבר, שחין, ברד, אש מתלקחת בתוך הברד? מה נזכרתם לשיר עכשיו? אז ישיר משה ובני ישראל. ויושע השם ביום ההוא את ישראל מיד מצרים. למה? כשהם היו במצרים, הוא לא הושיע אותם מהדובים והקרנפים שבאו שם לטייל במכת ערוב? מה, הוא לא הושיע אותם לפני כן? מה זה ויושע השם ביום ההוא את ישראל מיד מצרים? הם כבר לא חשבו לשוב לשם. מה זה משנה? הוא הושיע אותם או לא הושיע? היום ההוא. הושיע? מה זה משנה? אין כבר מצרים, זהו, אין כבר מחשבות. עוד עוד. אז בוא תשמע את הפן ה-71. ויושע השם. תראו, הבן ישחי כותב, השלה הקדוש מביא את זה, יש הבדל, יש הבדל בין אם אדם מושיעים אותו בזכות עצמו, לבין אם מושיעים אותו בזכות האבא שלו, הסבא שלו. יש הבדל. מה ההבדל? פשוט מאוד. אם אדם מושיעים אותו בזכות עצמו, אז הוא יכול לראות במפלה של השני. אם אדם מושיע אותו לא בזכות עצמו, אלא בזכות מישהו אחר, הוא לא יראה במפלה של השני. והראיה, לוט. לוט, ויהי בשחת אלוהים את ערי הכיכר, ויזכור אלוהים את אברהם, וישלח את לוט מתוך ההפכה. לוט בזכות מי ניצל? בזכות אברהם, לא בזכות עצמו. אז כשהוא ברח, אז המלאך אמר לו, תיזהר, אל תבט אחריך. אשתו הסתכלה אחורה, נהפכה לנציב מלח. הוא לא יכול להסתכל מה הולך אחורה. הוא לא ניצל בזכות עצמו. אבל אם הוא היה ניצל בזכות עצמו, הוא היה יכול להסתכל. אותו הדבר, כשאדם ניצל בזכות עצמו, הוא יכול לשיר, הוא יכול להגיד שירה. ואני בחסדך בטחתי, יגל לבי בשועתך, אשיר על השם כי גמל עליי. אבל אם הוא לא ניצל בזכות עצמו, על מה תגיד שירה? תגיד קינה, לא שירה. לא יצילו אותך בזכותך בכלל. יצילו אותך בגלל אבא שלך או בגלל סבא שלך. עכשיו, תראו, כשעם ישראל היו במצרים, אז הם היו עדיין חלשים, היו שקועים בממתי שערי תומה, אז לא ניצלו בזכות עצמם. כתוב, וגם אני שמעתי את נעקת בני מצרים אשר מצרים מעבידים אותם, ואזכור את בריתי. למה הקדוש ברוך הוא הושיע אותם? בזכות הברית של אברהם, יצחק ויעקב. אבל, ויושע השם ביום ההוא את ישראל מיד מצרים. באותו יום, ויאמינו בהשם ומשה עבדו, כשהם האמינו, אז זה כבר בזכותם. בזכות עצמם, לא בזכות אף אחד אחר. כשהם ניצלו בזכות עצמם, אז יש שיר משה, אז כן, אפשר להגיד שירה. לפני כן אי אפשר להגיד שירה, זה לא בזכות עצמם. זה דבר אחד. כשיתרו שמע את קריאת ים סוף, כשהוא שמע את המכות במצרים, אז הוא אמר, מי אמר שזה בזכותם? אולי בזכות אבא שלהם. אז אם זה בזכות אבא שלהם, אברהם, יצחק, יעקב, אז אני לא שייך אליהם. אני לא, אבא שלי לא קראו לו אברהם, לא קראו לו יצחק ולא יעקב, אז אני לא שייך. כשהוא בא, כשהוא שמע את קריאת ים סוף, אז הוא ראה, הנה תראה, בקריאת ים סוף זה בזכותם. זה לא קשור לאבא שלהם. ותראה גם כן את עמלק, שהסבא שלו היה אברהם ויצחק, ותראה מה יצא ממנו במפלת עמלק. אז האבא והסבא לא קובעים פה כלום. מעשיך יקרבוך ומעשיך ירחקוך. אם אתה תבוא, תתקרב, אז תתקרב. אם אתה תישאר רחוק, אז גם אם הסבא שלך יהיה אברהם אבינו, זה לא יעזור. אז הוא שמע את קריאת ים סוף במלחמת עמלק, הוא הבין, זה לא קשור להורים, זה קשור אליי. אם אני אבוא, אם אני אתקרב, אז אני יכול לבוא? הוא בא. אפשר להגיד אבל עוד דבר קטן, ונסיים. הוא שמע את קריאת ים סוף,
הוא שמע את קריאה בים סוף כתוב, וימרו על ים בים סוף. וימרו על ים בים סוף, דוד המלך אומר, ברוח הקודש. וימרו על ים, זאת אומרת שהם המרו את רצונו של הקדוש ברוך הוא. הם התלוננו. מה? למה היה איתנו ממצרים למות במדבר? מסתכלים אחורה, רואים את מצרים. ותראה, בשנייה אחת, תראה בשנייה אחת איך הם התהפכו, מויימרו על ים בים סוף, ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. יתרו היה כומר לעבודה זרה. היה עבד את כל העבודות זרות, הוא ניסה את כל העבודות זרות שבעולם. הוא כבר לא האמין בעצמו. הוא הבין, אם אני כומר כזה של עבודה זרה, אני שקוע ב-50 שער רתומה, לא יכול לצאת ממני כלום. כשהוא ראה את קריאת ים סוף, הוא ראה, תראה, הם היו שקועים במתת שער רתומה, ויאמרו על ים בים סוף. כופרים כאלה הם יכולים להיות בבת אחת ויאמינו בהשם ובמשה עבדו, אבל יש לי סיכוי. אם הם יכולים מויימרו על ים בים סוף, להגיע למדרגה כזאת של זה אליוון והוא, של ויאמינו בהשם ובמשה עבדו, אז זאת אומרת שאף פעם לא מאוחר, אז אני יכול להגיע. ואז הוא אמר, מה שמועה שמע הוא בא? אמר, אני מגיע. אני ראיתי סיפור בספר השיחה בפיקודיך. הוא כותב שמה, זה סיפור שאם לא הייתי זה, הייתי חושב שזה משל. שמעו למה, אבל הוא כותב שהוא שמע את זה מבעל המעשה. וככה הוא כותב שמה, בפלא פלאות. היה בחור, היה איזה ילד אחד בארצות הברית. היה אבא ואמא וילד. הילד הזה היה מצטיין משהו מאוד מיוחד. היה מבריק בציונים. ההורים שמו ממנו נחת. כשהוא קצת התבגר, היה כבר בחור בן 15. אמא שלו קיבלה איזה מחלה, השם ישמור, ונפטרה. והוא נשבר מזה, הוא נכנס למראה שחורה, ולאט לאט, לאט לאט, הוא התחיל לרדת בלימודים. אבא שלו היה עסוק מאוד עם הצרה הזאת שיש לו, הוא לא ידע מזה. אבל הוא לאט לאט ירד בלימודים, זה כבר לא מה שהיה, רק את הבגדים שלו הוא ישיר. זאת אומרת, הוא לא יחליף את הבגדים החיצוניים, התלבש כמו בחור ישיבה. והיא היום, כבר היה בן 17, והוא החליט, אני נמאס לי מכל המסכה הזאת, זה כבר מעצבן אותי כל ה... זה מגביל אותי. הוא החליט, אני מטיל עכשיו פצצה. הוא בא לאבא שלו, אומר לאבא שלו, אבא תשמע, אני החלטתי, אני נוסע להודו. מה יש לך לעשות בהודו? אבא שלו לא ידע מזה. אבא שלו עובר אותו, עם חליפה. מה יש לך לעשות בהודו? אבא תשמע, אין מה לדבר. יש לי כבר כרטיס בכיס, הוויזה מוכנה, אני נוסע. אבא שלו אומר לו, טוב, אני אלווה אותך. אלווה אותך לשדה תעופה. בדרך. אז אבא שלו שואל אותו, ואיזה ישיבה יש בהודו? איזה חברות התמצא שם? אומר לו, אבא, אתה יודע איזה חברים יש לי. אני כבר ממזמן, ממזמן לא בישיבה. יש לי כבר. אבא שלו קיבל סכין בלב. מה? אתה רציני ככה? זה מה שאתה הולך לעשות. זה הטובה, זה הכרת הטוב שיש לך. זה מה שיש לך על כל מה שאני ואימא שלך השקענו בך. איפה משלם רעת החטובה? אתה לא מתבייש. הוא אומר, אבא, אל תדבר איתי יותר. לא רוצה. אני החלטתי וזהו. אבא שלו התחיל לבכות. הם מדברים. הוא אומר לאבא שלו, אבא, די. תעשה לי טובה, אני לא רוצה לשמוע יותר. אבא שלו אמר לו, תדע לך. אם אתה עושה את זה, אני פשוט לא מוכן לך. תדע, אני לא מוכן לך לעולם. על הצער הזה שאתה עושה לי. הם הגיעו לזה תעופה, הם נפרדו בזה. זהו, אבא שלו אמר לו, הוא לא מוחה לו. הוא נסע, תמיד ליווה אותו הכאב הזה. אבא שלו אמר לו, אני לא מוחה לך. הוא היה שם בהודו 3 שנים. תארו לעצמכם, איפה בן אדם יכול להגיע, לאיזה תומעה בן אדם יכול להגיע בשלוש שנים, שהוא נמצא פרק עול לגמרי. עמוק, עמוק. תמיד... הוא היה כותב מכתבים לאבא שלו, אבא, מה איתך? רוצה לשמוע חדשות. הוא לא קיבל מכתב אף פעם. הוא לא קיבל מכתב. אחרי 3 שנים, הוא פגש חבר. חבר הזה בא אליו, אומר לו, תשמע, לא נעים לי להגיד לך, אני לא אוהב לבשר בשורות רעות, אבל תדע לך, הוא מספר לו, שחצי שנה אחרי שהוא עזב, אבא שלו נפטר. הוא שמע ככה, הוא הרגיש כאילו, זרקת עליו בניין שלם ונחתת עליו. מה? תמיד ההרגשה הקשה הזאת ליוותה אותו, שאין, הוא לא, הוא הרגיש, הוא נפרד מאבא שלו במילים כאלו קשות. עכשיו, הוא גם רצח את אבא שלו. כל העוגמת נפש הזו, גרמה לאבא שלו התקף לב, חצי שנה אחר אבא שלו נפטר.
הוא הרגיש, דבר ראשון הוא נוסע לישראל. הזמין כרטיס טיסה, במטוס הראשון לישראל הוא נסע, מאז זה תעופה לקח ספייס של הכותל, הוא הגיע לכותל, בחור בגיל ה-20, עומד, מצמיד את הראש שלו לכותל ובוכה. בוכה, בוכה, בוכה. אומר, ריבונו של עולם, אני לא, אין לי מחילה. אבא שלי נפרד ממני במילים כאלו, בטוח שמה שאבא שלו לא ענה לו, כי כבר זהו, הוא נפטר, הוא מתייפח, בוכה ובוכה, ועמד לידו איזה מישהו. הוא רואה בחור בן 20. הוא לא רואה איזה צולע, משהו, אין לו מום. מה קרה? הוא בוכה כמו ילד קטן, הוא לא נרגע. אולי זה, אולי משהו, נלך, נעזור לו. הלך, נגע לו קצת בכתפיים. אולי, אולי, אני יכול לעזור לך במשהו. הוא הרגיש, או, סוף סוף יש מישהו שהוא יכול ככה לפרוק מעליו את הצער הזה. אז תשאי לספר לו. אומר לו, תשמע, ככה וככה. אני מרגיש, אין, חרף עליי עולמי. אני לא יכול, אין לי מחילה. אני הרגתי את אבא שלי. אמר לו, תשמע, הכותל המערבי זה מקום שהשכינה לא זזה. אפילו בשעת החורבן, השכינה לא זזה מהכותל המערבי. אמר לו, תשמע, אני מציע לך עכשיו, תכתוב מכתב. תכתוב. ותבקש מהקדוש ברוך הוא, שילך ויודיע את מה שאתה אומר לאבא שלך בגן עדן העליון, שם למעלה, בעולמות העליונים, ונקווה שהקדוש ברוך הוא באמת יסלח לך, שאבא שלך יסכים לסלוח לך. הוא ישב וכתב, הוא כותב בדמעות שליש. אבא שלי היקר, ציערתי אותך, אני לא סולח לעצמי. אם עכשיו היית לידי, הייתי אומר לך, אבא, אני אעשה מה שאתה מבקש, אני מוכן לעזוב את כל מה שעשיתי, אני אחזור בתשובה, רק תסלח לי. והחותם בדמע, בנך פלוני בן פלוני. אמר לו, יופי, עכשיו תכניס את זה בכותל. טוב, הוא קיפל את זה, מכניס את זה לכותל, שם החורים קטנים, והחורים עמוסים, אין, וישן מפני חדש תוציאו, צריך להוציא קודם את מה שיש שם. הוא בא להכניס, זה לא נכנס, זה נופל לו. טוב, הוא מתכופף, שם מטטים, אני הייתי לומד שם, אז אני רואה, ערבים שם פועלי ניקיון מטטים, כל מה שנופל מטטים. הוא לא רצה שיטטו את זה, שזה ייכנס. הוא בא להכניס, זה נופל. פעם שלישית זה נופל. הוא התחיל לבכות עוד פעם, אמר מהשמיים, מפילים לי את הפתק, לא רוצים לקבל את התשובה שלי. אמר לו, תרגע. רגע, למה להתייאש כזה מהר? בוא נחפש מקום שאין שם הזה. הוא תפס איזה כיסא, עלה על איזה מקום גבוה, הכניס את היד שלו, דחף שם את הפתק. כשהוא דחף שם את הפתק, אז יצא פתק אחר. דחף את הפתק ונפל פתק. הוא היה סקרן לראות מה נפל. הוא הרים את הפתק, הוא מזהה את הכתב יד של אבא שלו. לא יאומן כי יסופר. שם כתוב, אבינו שבשמיים, ריבונו של העולם, אנא, תחזיר בתשובה את בני, פלוני בן פלוני, שלפני חודשיים עזב אותי. בזמן הפרידה הייתי בסערת רגשות. אמרתי לו שאני לא מוחל לו. אם היה לידי עכשיו, הייתי אומר לו, בני, אני אוהב אותך, אני מוחל לך. תטיב את דרכך, תקים בית נאמן בישראל. הוא ראה את זה, פרס בדמעות. אמר לו, תורי, קיבלת תשובה. קיבלת את התשובה שלך, אתה עשית תשובה שלמה. ויאמרו על ים בים סוף, היית כופר. עכשיו חזרת בך, הקדוש ברוך הוא מתקבל, ימינו פשוטה לקבל שווים. וישמע יתרו, יתרו היה כומר לעבודה זרה, עזב את כל העבודות זרות, ובא למדבר, הקדוש ברוך הוא קיבל אותו. אין מוקדם ומאוחר בתורה. הקדוש ברוך הוא לא עושה חשבונות באיזה גיל אתה, בין כמה, מה עשית, מה עבר. אתה באמת רוצה לקבל? בוא, ברוך הבא, ידו פשוטה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אמן אמרת אשר אומר, ידע הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. כך נכון להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפש ומה, צדקו.